ינסו סקים, מתאפקים ותופסים גובה ועוד גובה ועוד גובה, הם מעל כולם כרגע, והם עומדים רק איפה שאני, כאילו איפה הלול, ממול ללול הם עומדים ומתאפקים ועולים, מתאפקים ועולים, משהו חבל על הזמן, יפה, תענוג. זה אני צריך לסגור מהר לפני שיקח אותם או הנץ, או שילכו יותר מדי חזק בשמיים. הנה הם עוד מטפסים ועוד מטפסים. אלה גזעים טובים, אמנם אולי לא הכי יפים היונים עצמם, אבל הדם שלהם מאוד חזק. איזה יופי, איזה יופי. עולים ועולים ועולים. איזה יופי, הם עומדים ומשחקים, עומדים, טק, טק. שיהיה לכם אחלה יום. אלה זוג סוסקים, הפצה קטנה, קטנה. יאללה, רוחות, לא רוחות, זה מה שאנחנו אוהבים. ככה הם עולים עד למעלה. מי שאוהב, מי שאוהב. בשביל לייצר יונים טובות צריך הרבה סבלנות, הרבה עבודה, הרבה מחשבה, לא רק לזרוק ולשים ולהגיד הנה יוצאים, הרבה מחשבה. שיהיה לכם אחלה בוקר, אחלה יום, עוד מעט חג, שיהיה לכם גם חג שמח.
יוסי בגבג. תראה סוסקים, יוסי בגבג. תראה סוסקים. ברוחות. עפים. היו בגבעים, יורדים, שחקים. רוצים לרדת, נותנים עמוד עולים. איזה סוסקי דעתי מנומרת. איפה הזכר? הנה לידה, הם הולכים זוג. איזה זכר. תראה עכשיו הוא לוקח שהוא הולך לעמוד. תראה. איזה תעופה יש להם. איזה משחק. הולך לעמוד, תראה. רוצה לרדת, הולך לעמוד, עולה לגובה. תראה. היא אותו דבר. תראה את הנקירה אותו דבר. אחלה סוסקים אלה. זה אני זורק אותם עכשיו לכספת, רק לגוזלים. ואת ההורים אני מחזיר לעבודה. אני לא מוציא אותם. אתה רואה דברים טובים בעיניים, אתה נהנה, תראה איזה עוד פעם עלו לי לגבעים, תסתכל. עוד פעם עולים. רוצים לרדת? עולים. יאללה יוסי, תענוג. אייל, אייל ורונן, אל השתיים. זכר מהנקבה שחזרתי מהצגה, יש רוחות חזקים. שחררתי ככה בשביל הכיף, דודה. איזה יופי, עושים לי הצגה. הם יורדים מהגבעים, חבל על הזמן. עומדים במקום, תראו איך הם עומדים במקום. יאללה, אני חייב לסגור אותם. אני לא יכול, לא יכול. יש לייב עמידה ומשחק. חבל על הזמן. את הסוסקי, תראה. טק, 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 הולך אחורה, רברסי. הופה, היא הולכת אחריו. גבעים ברוחות, אתם לא מאמינים איפה הם היו. תענוג. טק, טק. הנה הוא הולך לעמוד, טק. היא עושה, הוא נותן. היא עושה, הוא עושה. ככה, התעופה כיפית, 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 כיפית. שיהיה לכם אחלה יום. תותחים. איזה יופי, איזה יופי, איזה סוסקי מלך. אלה כספות, ואני לא שומר, אני לא שומר. תראה, הם עושים עמוד, הם עולים. הם עולים, יש רוחות, תרדו. הם עולים. הם נעלמים לי עוד מעט. איזה גובה הם עולים. הנה הם באו. הנה הם באו, יש רוחות חזקות.
איזה יופי, עומדת במקום, איזה סוסקי מלך, תענוג. טק, טק. איך הם נהנים לעשות סלטות. סוסקי זה איזה סוסקי, ושם הסוסקים והם שחקים בדספרים. יש כמו הליקופטרים הם עומדים. הנה השנייה, טק. נכניס אותו לכושר, עוד, עוד, עוד. הנה השנייה פה גם סוסקית קטנית, יאללה.